המסע שאני רוצה שככה תיקחו אותנו אליו הוא בעצם סביב ממש מסע כרונולוגי, ממש מההתחלה של איך מתחילים ומחליטים על ניסוי מסוים, אחר כך נדבר קצת מה קורה תוך כדי, איך מנתחים את התוצאות, מה עושים ברגע שיש תוצאות, איך יוצאים לניסויים חדשים באותו עולם, ושווה לכם להישאר, כי בסוף הפאנליסטיות יחלקו איתנו גם איך עושים ניסויים בחיי היומיום. אז זה גם נגיע לזה. אז נתחיל, נצלול ישר לעניין. איך יודעים? בפועל, אם פיצ'ר מסוים או חלק מסוים במוצר מתאים לניסוי, ענת דיברה על הגישה שלה, שאני באופן אישי מתחבר, שלא כל דבר מתאים לניסוי. ונתחיל ככה מזה. שיר? אז אני גם מאוד מתחברת למה שענת שיתפה. אני חושבת שחלק מהתפקיד שלנו בתור מנהלי מוצר זה לדעת לנהל סיכונים, ובגלל זה אנחנו צריכים להיות very minded לעובדה של מתי אנחנו בוחרים בכלל לצאת לניסוי, נכון? אם אנחנו נרצה לנסות כל דבר, לבחון כל דבר במוצר, המשמעות היא מאוד פשוטה, time to market יהיה ארוך, ואנחנו לא בטוחים שאנחנו בכלל רוצים לקחת את הסיכון הזה, כן? וזה מצד אחד, ומצד שני, גם כמו שראינו מקודם, רוב הניסויים נכשלים, נכון? אז רוב הביטחון שיש לנו בדרך שלנו, צריך לזרוק אותו לפח בעצם. וזה בעצם איזשהו בלנס עדין כזה, שאנחנו בתור מנהלי מוצר כל הזמן נרצה לשמר אותו. אני כן יכולה להגיד לכם שאם אני עושה שנייה עוד צעד אחד אחורה כדי להבין בכלל איך אנחנו ניגשים לניסוי ומתי באמת אנחנו בוחנים את הניסויים, אז אני יכולה לשתף אתכם קצת בפריימורק שלנו במאנדיי. אז בעצם כשאנחנו יוצאים לאיזושהי דרך חדשה, זה לא שאנחנו מסתכלים לשמיים ואומרים מה נבחן היום, כן? אנחנו קודם כל מבינים איפה ההזדמנות נמצאת, נכון? ההזדמנות יכולה להיות מאיזשהו דרופ מסוים בפאנל, זה יכול להיות על סגמנט מסוים, זה יכול להיות מרעיונות של משתמשים, מקוואל. אבל אנחנו נבוא עם איזושהי הזדמנות, איזושהי בעיה בעצם, שהיא מעניינת אותנו מספיק כדי שנרצה להעמיק בה. ברגע שמצאנו את ההזדמנות בעצם, לרוב הביטחון הכי גבוה שלנו זה כשההזדמנות מגיעה מהדאטה, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה איזשהו סשן של היפותזות, שגם בהיפותזות הן יהיו מכוונות כבר, אבל אנחנו ננסה לעשות, וזה גם עוד איזשהו יתרון בצורת עבודה במאנדיי, שזה מאוד קולבורטיבי, זה בדרך כלל תהליך שאנחנו משלבים בו את כל הסקוואד, ואנחנו נעלה היפותזות ללמה בעצם למשל חברות גדולות מצליחות יותר מחברות קטנות, למשל. ננסה להעלות היפותזות. ברגע שהעלינו את ההיפותזה, אנחנו ננסה לבוא עם פתרונות שעשויים להזיז את המחט. אם יקרה X, אז אני מצפה שיקרה Y כתוצאה מכך. נכון, אם משתמשים יחשפו לפיצ'ר X, אז אני מאמין שיותר משתמשים יתקנברטו. וברגע שיש לנו את הפתרונות האלה, אז אנחנו מתעדפים אותם בעצם כמו כל פריימורק רגיל של ניהול מוצר, שזה רייס, נכון? יש לנו רייס, רק אני אתן על זה את המילה, ה-reach, ה-impact, ה-confidence וה-effort, נכון? בסופו של דבר אנחנו רוצים להבין שהניסויים שאנחנו בוחנים זה הניסויים שהכי יעזרו לנו להזיז את המחט. ואת זה אנחנו מתעדפים באמצעות רייס. אז זה ככה, תוסעים. מגניב, וחיברת אותנו כבר לנושא השני שאני רוצה לדבר עליו, וזה נושא ההשערה. אני חושב שאחד מהדברים שקצת overlooked ורצים מהר מדי קדימה, זה עניין ההשערה ואיך מנסחים השערות שיהיו ברורות, מדודות וניתנות לבדיקה, נו? כן, אז סוגיית ההשערה היא סופר מעניינת ומאתגרת, ובגדול איך שאני רואה את זה, ואם יש לכם פה עוד מן הסתם מה להוסיף, אז בגדול ההשערה הנכונה תיכתב מבחינתי, איך שאני רואה את זה, זה מה הפעולה שאני עושה ומה האפקט שאני הולכת לקבל איתה. זאת אומרת, היוזר יעשה פליי, וזה הולך לשפר לי X. זאת אומרת, זאת תהיה הדרך שלי כאילו להסתכל על איך השערה אני, איך אני אנסח אותה בכלל. אז זה היה כאילו הכי בפשט. התפקיד של ההשערה בסופו של דבר בין היתר, חוץ מהיכולת שלי רגע להבין על מה אני משפיעה בסוף ולשער איפה אני הולכת להזיז את המחת לצורך העניין, אצלנו גם אנחנו מנסים ממש לתת בנצ'מארק
או אימפקט, זאת אומרת שההשערה שלנו תהיה מבוססת על איזשהו, אם אני יודעת שעשיתי שיפור אצלנו בקטלוג של פוטאג' של הקליפים, והצלחתי, עשיתי שם איזשהו פיצ'ר, זה שיפר ב-2% את ה-conversion מ-play לדאונלוד, יכול להיות, אני יכולה לשער, זה בנצ'מרק טוב, להסתכל ולהגיד, אוקיי, פה שיפרתי ב-2%, כנראה שגם במיוזיק אני אגיע לפחות, אני נמצאת באזורים האלה, בסדר, זה השיפור שאני פחות או יותר אגיע אליו. מה זה אני יכולה לנסות לקמת את זה ב... אצלנו זה פרוקסימטיק, טוב, נחזור רגע לשאלת ההיפותזה, סליחה, תכף נחזור לדוגמה ספציפית, אני פשוט הכנתי מלא דוגמאות, כי זה פשוט הרבה יותר כיף לדבר על זה בתוך דוגמאות. אז יש לי בעצם את הפעולה ואת את האימפקט, מה האפקט של אותה פעולה. ההשערה, בין היתר, היא תעזור לי לדעת שאני באמת בודקת את הפאנל הנכון. זאת אומרת, עוד דוגמה. אנחנו רוצים לעשות מניפולציה על הניגון. היום יוזרים מנגנים פליי, שומעים את הניגון מתחילת השיר. אני רוצה, לא נרחיב בפיצ'ר, בסדר? נשאיר פה קצת סודות. אבל אני רוצה לבדוק כל מיני תזמונים של ניגון. האם יכול לי להתחיל מתחילת השיר, אולי מאמצע השיר, אולי מאיזה ג'וסי פארט, אולי מי עם זה, אולי לעשות סקיפ למשהו. נגיד שיש לי אינדיקציה דתאית מאוד חזקה לזה, שזה יהיה טוב. אחד מתחרים. עושים את זה, אוקיי? שתיים, יש לי דאטה שאני יודעת להסתכל עליו, אם זה אינטראקציה מתוך הוויפון וכו', אבל אני בסוף אומרת, כאילו, מה חשוב לי, אוקיי? מה ההיפותזה שלי תהיה? ואנחנו הולכים ומסתכלים, בסוף ליוזרים משלמים לצורך העניין, זה גם תמיד איזה מין שאלה, ואני מסתכלת ליוזרים משלמים, ואני אומרת, ההשערה שלי, שה-time to download, יהיה יותר מהיר, כי הם ינגנו יותר, והגיעו יותר מהדאונלוד. ובסוף, אני אנסה לבחון את זה ב-A-B-Test, ואז אני אשאל את איך אני עושה את ה-A-B-Test. מה, נכון? כאילו, כל הזמן אנחנו ננוע בין איזה מין... אז הרבה דיונים שכאילו בסוף אתה אומר, ההיפותזה שלנו לא מדויקת, ההיפותזה לא מדויקת אם אנחנו לא מצליחים להבין אם אנחנו עושים קבוצה כזאת שכן רואה, קבוצה כזאת שלא רואה, מה בסוף אנחנו הולכים לבדוק. אז כל הזמן לחזור לדבר הזה, זה כאילו זה לנו להחליט, מה יהיה הפלואו? פלואו יהיה מיוזר שינגן ויעשה איזושהי פעולה, ההשפעה של זה בסוף היא על קונברג'ן או על ריטנשן. זה אם אנחנו מסכים על יוזר משלמים לצורך העניין. אני כל הזמן אחזור לדבר הזה, זה אומר שהטסט שלי חייב להיות סביב הניגון. אני לא יכולה לעשות טסט במקום שבו אין ניגון. אני לא יכולה לעשות טסט, אני לא יכולה להשוות אולי בין קבוצות אם אין לי פעולת הניגון בשתי הקבוצות, ואם אני לא יודעת למצוא כאילו את ה... את האסנס שבסוף ישפיע לי הכי הרבה על ה... על ה... על הטופ... לא טופ על הפאנל, סליחה, זה פה בא לזה. על הטופ ליין מטריקס שלי. קיצור, פעולה, מה האפקט שלה, וכשאני ניסחתי לי את זה ממש טוב, אז אני צריכה לדעת שהטסט שלי הוא כזה שיהיה בו את הפעולה הזאת, כדי שאני אוכל לבדוק אותה, זה לא תמיד obvious. חד משמעית. יפה, אוקיי. אז אנחנו הבנו שאנחנו צריכים להסתמך כמה שיותר על דאטה קיים, על מתחרים, על מה שיש לנו למעשה זמין בשביל להחליט איפה להתחיל את הניסוי. דיברנו קצת על איך לנסח היפותזה. בוא נדבר, כי זה לא תמיד טריוויאלי, כולנו עובדים בחברות גדולות, אבל אני בטוח שחלק מהקהל שלנו לא. הכלי שבו אנחנו עורכים את הניסוי. אז ענת דיברה על הכלי שמפותח כאן בג'ט, והשאלה, לבנות או לפתח, והאם זה רק עניין של גודל חברה, או שגם רלוונטיות למוצרים מסוג מסוים? יכול להתחיל, ענת? מה שרציתי לספר לכם, זה לא הסיבה שאנחנו עוברים מאופטימייזלי. הסיבה שאנחנו עוברים מאופטימייזלי זה שזה לא כלכלי. אבל רציתי לגלות לכם שבערך... שנה, שנתיים אחרי שאופטימייזלי יצא לשוק, אנשים יותר חכמים ממני, עם רקע יותר טוב בסטטיסטיקה, גילו בעצם שכל המודל הסטטיסטי שיושב בבסיס היה מלא באגים. זאת אומרת, גם ללכת בעיניים עצומות אחרי כלי מסוים, זה משהו שצריך לעשות אותו מאוד מאוד בזהירות. אני גם ממליצה, אם עבר הרבה זמן מאז שעשיתם קורס יסודות בסטטיסטיקה, לחזור על הקורס הזה. גם בארטליסט אנחנו שותפים לבעיה ועברנו. אז יש באגים גם בכלים. בגודל שאנחנו הגענו אליו, גם מסיבות של עלויות החזקה שוטפת וגם מסיבות של מהירות האנליזה.
אנחנו לא יכולים לחכות כל כך הרבה ימים, אנחנו לא יכולים שזה יעבור דרך האנליסטים, אנחנו רוצים שהצוות מוצר שלנו יהיה מאוד hands-on, והרבה פעמים גם הסטייקהולדרס שלנו רוצים להיות hands-on. החלטנו ללכת לכיוון הזה של פיתוח עצמי, אבל אני חושבת שבשלב האפור הזה יש הרבה מאוד כלים בחוץ שכדאי להשתמש בהם, כדאי מאוד להבין את המודלים הסטטיסטיים שיושבים בבסיס שלהם, וכדאי להבין שגם do no harm, זה בעצם סוג של doing harm, כי אתה מגדיל את הקוד בייס שלך ואתה צריך לתחזק הרבה יותר קוד ויהיו לך יותר באגים בעתיד, אז צריך לבנות איזה שהם thresholds נכונים. אז אנחנו היום שוב במיגרציה מכלי חיצוני לכלי שאנחנו בונים. נוי? אז כמו שאמרתי קודם, אצלנו בפלייטיקה אנחנו בעצם, יש לנו את המוצר הפנימי שלנו, והסיבות לכך הן מגוונות. סיבה אחת מאוד מאוד חזקה בפלייטיקה זה הדאטה הוא שלנו, ואנחנו לא רוצים שהוא יצא החוצה. זה בגדול רגע איזושהי נקודת מפתח בהחלטה. מעבר לזה שבאמת העולם של הגיימינג, העולם של האנטרטיימנט, הפיצ'רים עצמם, יש שם איזושהי רמת מורכבות מסוימת, שכדי להתאים אותה לגרנולריות של איזשהו מוצר חיצוני, אנחנו בעצם צריכים לעבוד הרבה יותר, הרבה הרבה יותר זמן והרבה הרבה יותר חזק כדי להתאים את עצמנו לאותו מוצר, לאותו כלי. אז בעצם ההבנה מבחינת פלייטיקה הייתה, קודם כל אנחנו רוצים לייצר את המוצר שייתן לנו את המענה, לעשות טסטים מהירים, לאפשר לסטודיו אם להבין מה עובד, מה לא עובד. עכשיו בינגו רוצים להשיק איזשהו פיצ'ר חדש, הם צריכים בצורה מאוד פשוטה ומהירה ויעילה, להתחבר לשאר המוצרים בפלטפורמה ובעצם לעשות את הטסט הזה. זה גם איזשהו משהו. רוב המוצרים של פלייטיקה הם אינאוסים, כל סטודיו משתמש בהם בצורה של end-to-end, גם הפיימנט שלנו, פיימנט סיסטם פנימי, גם ה-D2C שלנו, ה-direct-to-consumer שיש לנו, הוא מוצר פנימי, אז הכל כבר מתחבר לתוך האקוסיסטם הזה, מה שגורם לטסט להיות הרבה יותר פשוט כשהוא פשוט קורה בתוך המוצר הפנימי שלנו. אז זה עבור הסטודיו-ים. עבור המוצרי back office שלנו, שגם עליהם אנחנו אמונים ואחראים, אני חייב להגיד ששם ההחלטה היא גם כאילו ללכת לפיתוח פנימי, שוב, מאותו מקום של security, של data, של compliance לדאטה ולכל ה-PII וכן הלאה, וככה אנחנו בעצם פועלים. לback office אין לנו כלי כזה מגניב שעושה את זה הכל אוטומטית, אנחנו פשוט צריכים לעבוד יותר, אבל בגדול אלו השיטות בפלייטיקה. יש לי שאלה, רגע, אני יכולה להצטרף, עומר? יאללה, לכל. יש לכם צוות שמתחזק את הכלי? כמובן. זהו, זאת אומרת, כאילו זה נכון לאיזשהו סקייל מסוים של החברה, זה לא יהיה נכון לכל, זאת אומרת, חד משמעית, כן? כאילו, אנחנו גם עבדנו עם אופטימייזר, אנחנו עכשיו עובדים עם ספליט, והצענו הדרך להתמודד עם כל הסוגיית דאטה, אנחנו בעצם, יש לנו שכבה דאטאית שיושבת על זה, ובעצם אנחנו בעצם נורא איזשהו איבנט, של experiment started, ואז דרכו בעצם אנחנו עושים את כל האנליזה, זאת אומרת, אנחנו בכלל לא עושים את האנליזה, לא עשינו בתוך Optimizely, ואנחנו לא עושים בתוך Split. אנחנו עושים את זה כאילו אצלנו בדאטה warehouse, אז זה כאילו מאפשר את הגמישות הזאת בצד שלנו, אבל זה מייצר הרבה חוויות אחרות, שלא נרחיב עליהן עכשיו, אז כאילו... נמשיך. אז הבנו בערך איך לבחור את הכלי הנכון, ומה הקריטריונים. שאלה שחשבתי שנכון להכניס דווקא בשלב הזה, הרבה פעמים כשאנחנו חושבים על ניסויים, אנחנו חושבים כמותית. אבל יש המון מידע איכותני שנמצא סביבנו, בין אם הוא זמין לנו מרעיונות שנמצאים בתוך החברה, או שאנחנו עורכים כמנהלי מוצר, ה-UX Research בג'ט הוא אחת המחלקות היותר חזקות, לדוגמה. איך משלבים מידע איכותני לצד ניסוי מסוים בקונטקסט של אקספרימנט במובן הרחב, שירה? אז אנחנו באמת מדברים פה המון על דאטה, ונראה שכולנו נורא אוהבים דאטה, זה כיף לעבוד עם דאטה ולמוד מהדאטה, אבל הדאטה לפעמים משקרת, והדאטה לפעמים מספרת מה שאנחנו רוצים שהיא תספר לנו, למרות שדיברנו שלפעמים יש הפתעות. לפעמים אנחנו נחפש איך למדוד, כאילו אנחנו מנסים לשכנע את עצמנו, ובסופו של דבר כדי לקבל את התמונה המלאה, אנחנו צריכים להסתכל לא רק על דאטה, אלא גם על מידע איכותני. אם אני רואה מהדאטה ש... קורה משהו מעניין, שיוזרים נופלים באיזשהו שלב או לא עושים משהו מסוים, קשה לי להבין, או לפעמים בלתי אפשרי להבין מהדאטה מה קרה שם.
ועד שאני לא אדבר עם המשתמשים ונסה להבין מה קרה להם, אולי הם בכלל לא ראו את הכפתור הזה, אולי הטקסט שכתוב עליו לא היה ברור, אולי משהו יותר מורכב שיותר קשור למה המוצר שלי ואיפה המוצר פגש אותם באותו שלב ומה הם בדיוק צריכים. אלה דברים שאנחנו לא נגלה בדאטה, יהיה לנו קשה לנחש אותם, קשה לנו בסוף לשים את עצמנו בנעליים של המשתמשים. אבל השילוב הזה בין דאטה ומידע איכותני יכול לעזור לנו לפצח המון דברים, כי אני יכולה להשתמש בדאטה כדי לשלוף את המשתמשים שאני רוצה לדבר איתם. וזה נגיד משהו שמאוד עשינו במאנדיי בתקופה שהובלתי את המובייל, וחובלתי כמה מהלכים של לנסות להבין איך אנשים משתמשים במובייל של מאנדיי, איפה זה עובד, איפה זה פחות עובד, ואז ממש עבדנו עם אנליסט שהיה בקבוצה כדי לנתח את המידע, כדי לשלוף את המשתמשים שמעניינים אותנו. למשל, להגיד, אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים להסתכל על אלה שעובדים עם המובייל, על היוזרים הטובים שלנו, ואנחנו רוצים להבין מה הם עושים. אז חלק אנחנו נבין מהדאטה, אבל חלק אנחנו נבין מזה שאנחנו נקבע איתם סשנים בזום, ונשב איתם והם ישתפו מסך, ואנחנו נבין מה הם עושים עם המוצר שלנו. ואנחנו מגלים דברים שבחיים לא היינו מדמיינים, כי דיברנו עם מפעלים של פאות, וכאילו השימוש במאנדיי הוא מאוד מאוד מגוון, אז יש הרבה דברים נורא מעניינים שלא היינו יכולים לנחש. אז בעצם השילוב הזה בין הדאטה והאיכותני הוא קריטי. אני גם אגיד שלא תמיד יש דאטה. נגיד, דווקא בעבודה שלי במייקרוסופט יצא לי הרבה פעמים לבנות דברים חדשים. וכשבונים בקורפורט דברים חדשים, זה לוקח זמן. אנחנו צריכים להגיע לרמת בשלות מספיק טובה כדי ש... כולם ייתנו את האישור לצאת החוצה, זה לא סטארט-אפ שאפשר לעבוד נורא לין לצערנו ולהוציא דברים החוצה, צריך להיות ברמה מאוד גבוהה ולעבור את כל השלבים וכל האישורים. ואז באמת אין לנו דאטה, יש לנו דאטה לפעמים שימוש פנימי, זה גם משהו שאולי נגיע אליו ונדבר עליו, הוא גם מעניין, אבל הרבה פעמים זה באמת ללכת לדבר עם המשתמשים, להבין מה הם צריכים, לראות איך אנשים חווים את המוצר ב-usability test, אפילו שעוד לא הוצאתי את המוצר החוצה, וזה גם משהו ש... ממש ממש כדאי לעשות, הוא מפיל לסימונים. תודה רבה. שיר, את רוצה? כן, אז האמת, אני מאוד מתחברת למה ששירה שיתפה. אני חושבת שמהצד שלנו, כאילו באמת יש פה את ההפרדה בין מוצר שרק פותח ועדיין לא הגיע למרקט פיט, לבין מוצר שהגיע כבר לאיזשהו מרקט פיט, נכון? אם המוצר עדיין לא הגיע למרקט פיט, אז באמת אנחנו חיים בעולם שאין לנו עדיין דאטה, וזה המקום שבאמת נרצה להישען יותר על קואל ולראיין משתמשים וכולי. אבל גם ברגע שהגעת למרקט פיט, וזה הדגש מבחינתי, שהדאטה יכול לעזור לנו לזהות טרנד, מגמה או איזושהי התנהגות מסוימת, אבל לא יסביר לנו למה, נכון? כשאנחנו נרצה לשאול את עצמנו למה זה קורה, או למה זה מה שאנחנו רואים, או למה משתמשים לא מתקנברטים, זה המקום שאנחנו יכולים להשתמש בקומון סנס שלנו ולהעלות היפותזות, אבל גם בהיפותזות אנחנו רוצים לדעת במה להתמקד, כי יכולות להיות אינסוף סיבות. וזה המקום שבו בעצם הרעיונות משתמשים יעזרו לנו להבין באיזה מקום להתמקד. זה בעצם יעזור לנו לקבל עוד איזושהי ולידציה לכיוון של הפתרון, לכיוון של הבעיה שאנחנו מזהים. וזה איך שאנחנו עובדים כאילו עם השילוב הזה, כאילו השילוב בין הקואל לקואל, זה מה שעושה את את האפקט המנצח עבורנו. משתמשים, אבל גם יש הקלטות. יש פלטפורמות כמו אוג'ה ופול סטורי שמעולות, ואז אני אוכל לעלות עם משהו, ואולי לא עליתי אותו ב-A/B טסט כי אמרנו, טוב, יאללה, אין סיכון הזה, בוא נעלה, בוא נראה, אבל בוא נראה איך מה אנשים עושים איתו, נכון? אז כאילו... זה עוד דרך בעצם לקבל עוד מידע איכותני די מהר ולקבל איזושהי זה, וגם אם אנחנו לא יודעים משהו אז תמיד אפשר לעשות יוזר טסטינג, זאת אומרת עשיתי A/B טסט, ראיתי, טוב, לא יודעת, אין לי את הסיבות, יכולות להיות מיליון סיבות, בואו נשנה את הטקסט בכפתור, נעשה יוזר טסטינג ונראה אם זה עבד לנו עכשיו, ובואו נעשה עוד, וכאילו מי שמשתמש ב-usertesting.com זה פלטפורמה, זה כאילו תוך שעה מקבלים תוצאות, זה כאילו נורא מהיר, אז סתם זה עוד איזה משהו איך אפשר לשלם. אמן. יופי, אז אנחנו יוצאים לדרך עם הניסוי שלנו, ונשאל שאלה שתיים על הניסוי, בזמן הניסוי עצמו. השאלה הראשונה נוגעת לפקטור הזמן. אנחנו יודעים, דיברנו על time to market, ולפעמים אין מה לעשות, אנחנו צריכים להאיץ את הניסוי שלנו, או לקבל החלטות מהר. יש איזושהי דרך לעשות את זה, נוי? בגדול אני חושבת שזה באמת תלוי כל פיצ'ר ופיצ'ר בפני עצמו מן הסתם,
יש מקומות מסוימים שבהם אנחנו נשיק איזשהו פיצ'ר, בגלל שזה עולם אינטרטיימנט, שוב, הפיצ'ר הוא פיצ'ר משחקי, בסופו של דבר יש... אצלכם גם הרבה פיצ'רים הם מחזורים, הם יורדים אחרי כמה זמן. בדיוק, אז גם יש לנו פיצ'רים שהם מותאמים לפרסונל אקספיריאנס, שאנחנו רוצים שהשחקן יעבור איזשהו פרוטוקול מסוים, ולכן אנחנו צריכים את המשך זמן הזה של שבוע כדי ללמוד אותו, גם כדי לדעת להתאים לו את הטריטמנט הנכון, ובהתאם לזה לראות האם הוא קונברטד לפעולה שרצינו שיבצע, אם זה הרכישה, אם זה ללכת לאיזשהו מיני גיים חדש שאנחנו גם אותו רוצים לבדוק בצורה כזו או אחרת וכן הלאה. ולכן באמת זה מאוד תלוי ברמה המוצרית עצמה, מה אנחנו באמת רוצים לבדוק ותוך כמה זמן אפשר יהיה לבצע את זה. אני חושבת שבאמת אחד האתגרים הגדולים זה לקחת את אותו רעיון שיש לנו יחד עם ההיפותזה, יחד עם הכלי שבחרנו, ובעצם לפרק את זה לרמה שנוכל באמת ללכת ולצאת לניסוי כמה שיותר מהר, בלי לאבד מהאיכות של מה שאנחנו רוצים לבדוק. אז אני חושבת שיש פה המון המון אתגרים. בדרך כלל מה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט באמת מגדירים מהו המינימום ההכרחי כדי לקחת את אותו רכיב במוצר, כדי להוציא אותו לטסט, שהטסט באמת יהיה טסט איכותי. הרי בסופו של דבר אנחנו לא רוצים לאבד את השחקן בגלל שהוצאנו את המוצר עוד לפני שהוא בכלל נתן את הערך. יש פה גם איזושהי שאלה באמת, האם אנחנו לא מסכנים את הפיצ'ר הזה רק כי לא השקענו בו מספיק. ובאמת בצורה הזאת אנחנו יוצאים לניסוי, מבינים, אוספים את התוצאות, בגלל שהכלי שלנו הוא כלי פנימי, התוצאות הן מיידיות, יום אחרי כבר יש תוצאות ברמת מובהקות, כי גם החלוקה בין הקבוצות היא הומוגנית, ויש לנו את כל הסגמנטים שלנו לחלק ביניהם, ואנחנו נותנים לכל סטודיו את האופציה משל עצמו. ובעצם לאחר מכן אנחנו יכולים להחליט האם אנחנו יוצאים בסקל רחב יותר, או חוזרים רגע לבית לעשות שיעורים ולהחליט איך אנחנו ממשיכים מכאן והלאה. די אמרת את השאלה הבאה שלי, אבל אני רק אשים אותה על השולחן, וזה בעצם הצורך עכשיו לאזן גם מהצד השני. זאת אומרת, אנחנו רוצים מהר מהר, או כמו שענת אמרה, מאות ניסויים בחודש. אבל איך בכל זאת אנחנו באמת שומרים גם על התפקוד התקין של הפיצ'ר או המוצר ולא פוגעים בחוויית המשתמש? אז לי יש איזושהי אמירה באופן כללי על כל דבר שנועד לעזור לנו. שיש ניסויים שהם נועדו לעזור לנו, הם נועדו לעזור לנו, אוקיי? וחשוב לא להפוך אותם לאיזה תורה שאנחנו עוקבים אחריה, ולא משנה מה, עכשיו אני רוצה לשנות את הרוחב של הכפתור או את הצבע שלו, אז אני עושה לזה איזשהו אקספרימנט ובודקת. יש מקומות מסוימים שאני מאמינה ב-leap of faith, אוקיי? אני יודעת שיש לי איזושהי היפותזה, אני מאמינה בה, גם ככה אני מובילה את המנהלי מוצר תחתיי, ואם אני באמת מזהה את הפוטנציאל מאחורי זה, אני אעשה את הקפיצה הזאת, וזה בסדר, וזה גם אגב הכי בסדר גם להיקשר. אוקיי? זה גם משהו שחשוב להגיד. וכמו שאמרתי, לפעמים הניסיון שלנו להוציא לניסוי יכול לגרום לכישלון של המוצר. ויש פה איזשהו מנעד מסוים, איזשהו איזון שאנחנו חייבים לחיות בתוכו. ושוב, ולקבל את זה שלא כל דבר שנרצה יצליח ולא כל דבר שנרצה יוביל לתוצאה שציפים, וזה בסדר. שירה? אני רק רוצה כזה להוסיף למה שאמרת, שיש פה המון עניין של אינטואיציה בסופו של דבר, ובגלל זה אין פה איזו תשובה אחת שנכונה בכל מקום, זה נורא תלוי איזה, איזה אינטואיציה יש לאנשים שעובדים על זה, כי יצא לי לעבוד עם אנשים, נגיד לפעמים דווקא מפתחים, שהיו נורא בטוחים במשהו, משוכנעים, לא צריך לעשות איזה טסט, כאילו מלחמות של האם צריך למדוד או לא צריך למדוד, כי ברור שזה יותר טוב מה שאנחנו בונים, והתעקשתי, ואז פתאום מופתעים לפעמים. אז מה שאתה אומר ממש נכון, לפעמים זה קצת בקצה השני, וזה נורא תלוי באנשים, באינטואיציה, משהו שאנחנו בונים ככה בדרך. נועה, רוצה להוסיף? לא. סדר גמור. אוקיי, אז סיימנו את הניסוי שלנו ואנחנו עכשיו בשלב ניתוח התוצאות. קודם כל שאלה ככה שדווקא רציתי להכניס אותה כאן, ענת, האם יש סימנים שהניסוי שערכנו הוא לא ולידי באיזשהו אופן, משהו שצריך להדליק לנו איזשהו טריגר? אם התוצאות טובות מדי להיות נכונות, הניסוי דפוק. לא יכול להיות, זאת אומרת, כבר הגיעו אליי PMים עם תוצאות שמראים שהקונברז'ן עלה ב-2%. בסדר? שתבינו בסדרי הגודל שאני מתעסקת איתם, 2% זה מיליונים
על מיליונים, אין דבר כזה. אין, לא יכול להיות שאוסף טוגל למעלה, במקרה זה היה טוגל להחליט אם אתה רוצה קולקשן, כאילו הולך להביא את האוכל לבד, או שאתה רוצה ששליח יביא לך את האוכל. היא הגיעה אליי עם התוצאות, היא אמרה לי 2% קונברז'ן. אין דבר כזה, לא יכול להיות. אז אם יש לכם תחושת בטן שהתמונה היא ורודה מדי, הניסוי פח, לזרוק, להתחיל מההתחלה, אל תראו את זה לאף אחד, אל תפתחו ציפיות, כאילו זה פשוט לא יכול להיות. ושחורה מדי? שחורה מדי גם, כנראה, אבל רוב הסיטואציות שהיו לי זה PMים שמגיעים עם תוצאות שהן פשוט אופטימיות מדי ולא, פשוט אין אפשרות שהן נכונות. פשוט עם השחורות לא הגיעו אליי. אוקיי, אז יש לנו תוצאות של ניסוי. עוד נושא שמעניין אותי שטענו עליו זה איך מתקשרים תוצאות של ניסויים, כל כמה זמן, כל ניסוי, וגם למי? מי האנשים הרלוונטיים? נועה, עכשיו לא תתחמקי. לא אתחמק. אז אני יכולה להגיד שבגדול בארטליסט אנחנו מאוד שקופים בעניין הזה, לא בקטע של כאילו שקופים סודיות, אבל פשוט יש המון שיתוף, אנשים כולנו יודעים שעכשיו רץ איזשהו טסט, זה יכול להיות, באמת, זה יכול להיות מפרייסינג פייג' שזה תמיד המון רחש בחש במסדרונות, לא יודעת, יכול להיות אם זה נורא תלוי, יש מלא טסטים על פרייסינג, אבל יכול להיות שיש איזה אחד מיוחד כזה, אז כולם מדברו עליו. לא משנה מה, אנחנו בגדול מנהלים ערוץ Slack channel, והתקשורת בארטיסט קוראת המון בסלק, ואנחנו מוצאים הודעה, קודם כל, הטסט התחיל, הנה לינק לדשבורד, מה כולל הניסוי, מה אנחנו הולכים לבדוק, מה השערה, מה היה לפני, מה היה אחרי, הנה קצת בנצ'מרק, בואו תראו מה אנחנו מצפים, כזה, נותנים איזשהו שיתוף של תדעו, הטסט מתחיל, ואז מלא אנשים נכנסים, נכנסים לראות, המפתחים שעובדים, לא, יש כאילו המון עניין של כיף סביב טסטים, גם על טסטים הכי דבילים שאתם יכולים לדמיין, ותדמיינו, כי יש המון כאלה. ממש, שינוי, כאילו הטקסט שהחלפנו על כפתור, בסדר? וואו, בוא נדבר על זה, אז כזה, Slack channel. אנחנו גם נעשה טסטים יותר כבדים, בסדר, דברים שהם מאוד אסטרטגיים, אם זה באמת, לא יודעת, ניסוי שקשור לאיזשהו ג'רני, או לידים שאנחנו רוצים להביא של אנטרפייז, או דברים שהם מאוד איזה. כנראה תהיה פגישה גם, אוקיי? אנחנו נעצור איזשהו פורום, אנליסטים הכינו איזושהי מצגת מאוד שתסכם את את התוצאות הניסוי, מה היה בניסוי. יש מצב שיהיה גם פגישת in the middle, מין כזה, בוא נראה איפה אנחנו עומדים. בסדר, אולי אין לנו עדיין תוצאות מובהקות, אבל האם יש כבר איזשהו כיוון, האם יש לנו, אנחנו מזהים איזושהי בעיה, האם אנחנו רואים איזשהו דרופ באחד ה... בסוף אנחנו רוצים לבדוק visit to pay, אבל יכול להיות שנתקענו, מישהו יוזר נתקע לי בעמוד שעליו אין לי טסט, בסדר, הוא לא חלק מהטסט, אני עושה משהו בפרייסינג, אבל קורה לי משהו בצ'קאוט, כאילו אולי יש לי בעיה טכנית שפתאום עולה מתוך כל דבר הזה, כאילו אנחנו נהיה מאוד עם היד על הדופק, אז יהיה איזושהי פגישה, יהיה לנו איזה announcement בסלק. ויש לנו גם בארטליסט כזה מין, יש חברות שעושות ספרינט ריוויו או איך אתם קוראים לזה? רטרו. לא רטרו. שואו אנטל? כן, שואו אנטל. הול הנדס. הול הנדס, זהו, זהו, הול הנדס, זה כל חברה יש לה, שצלנו זה כזה בי קוורטרלי ריוויו, פחות סקסי, צריך לשנות את השם, אבל פעם ברבעון, כאילו בתחילת רבעון באמצע רבעון ובתחילת רבעון, לא משנה, זה הסוף שלו. הבנתם? פעמיים ברבעון, אנחנו נפגשים ובעצם מספרים מה היה, ותמיד בפגישה הזאת אנחנו נותנים איזה סיכום של כל מיני פיצ'רים שעלו, ותוכן שעלה, וכל המחלקות מציגות, ובין היתר אנחנו גם ניתן, לא כל A-B טסט, אבל את ה-A-B טסטים המעניינים אנחנו גם נציג שם, ואז זה פורום שהוא באמת הרבה יותר רחב של כל החברה. מציגים כישורים. יש לנו המון טסטים שקשורים גם לתוכן, אז זה המון מחלקות בתוך הארטליסט, זה מאוד מעניין את כולם לשמוע איזה מוזיקות, מה עבד, מה פה. ולכן זה תמיד יוצר איזה המון דיאלוגים, הרבה אנשים שעבדו על זה. זהו, זה בגדול הדרכים שלנו לתקשר. תודה רבה. שירה, במילה איך זה קורה בארגוני ענק כמו מייקרוסופט? אז אני אתחבר באמת למה שנועה אמרה, שלגבי תקשר, בעצם נתת הרבה מאוד דוגמאות, ואני חושבת שהרעיון באמת לתקשר הרבה. זה חלק מאוד גדול מהעבודה שלנו כמנהלי מוצר, בכל העולמות תוכן, לא רק בעולם של אקספרימנטיישן. אם יש משהו שאנחנו חושבים שהוא חשוב, לתקשר אותו המון, להראות אותו בתוך היומיום, לעשות מזה חגיגות, לעשות מזה, להראות את הפאשלות, להפוך את זה למשהו רגשי, למשהו שמתערבים עליו, למשהו שכולם מסתכלים עליו, אם זה ביומיום בסלק צ'אנלס, אם זה מול ההנהלה בריוויוז, אם זה לוודא, גם כמי שמובילה צוות של מנהלי מוצר, שהם מתקשרים גם כלפי מעלה את כל הדברים האלה שהם עושים, כי זה הרבה אימפקט שאנשים עושים, ולפעמים
קל לפספס ולא לחשוב ולתקשר את הכל כלפי מעלה, אבל זה מייצר ממש את ה... זה מחנך את הארגון לחשוב בצורה הזאת, ומחנך גם את האנשים למטה ביומיום לבדוק וכמה זה חשוב ולראות כמה אנחנו לומדים מזה, וגם את ההנהלה בסופו של דבר, וכל ארגון עם האתגרים שלו, אז אני חושב שזה מאוד חשוב. נהדר. אז הניסוי שלנו נגמר, ועכשיו אנחנו צריכים להחליט מה הלאה, ונניח והיה לנו מזל גדול והניסוי שלנו מוצלח, והשאלה היא בעצם איך אנחנו יוצרים סקייל עכשיו של הדבר הזה. ענת דיברה על הקושי בלהשיק משהו על 20 מדינות, נכון? מטסט שנעשה לדוגמה בספרד, ואני אשמח לדעת על האסטרטגיה שאתם משתמשים בשביל לייצר סקיילינג של ניסויים מוצלחים. אז פה אני אסתכל, קודם כל דיברנו הרבה על הסטודיואים ויש להם את הפיצ'רים שלהם, שלהם מן הסתם הסקייל הוא מאוד מצומצם כי הוא בתוך המשחק הספציפי. כן, יש לנו כל מיני כוונות בעתיד למרקט פלייס של פלייטיקה כזה, לחלוקה של פיצ'רים בין משחקים, אבל זה לא לעכשיו. בואו נדבר רגע באמת על מוצר שהוא יותר פלטפורמאי שאמור לתת מענה לכל הסטודיואים. אז בואו נצא מנקודת הנחה שעשינו איזשהו טסט. לצורך העניין, אחד ההיפותזות שיש לנו ממש עכשיו, זה שאנחנו רוצים לקחת את הווידג'ט של הפיימנט ב-direct to consumer שלנו, ולהפוך אותו לזה בין כל הפלטפורמות השונות שדרכם אנחנו מאפשרים את ה-direct to consumer. אוקיי, יש לנו את הפלטפורמה הפרסית, שזה בעצם האפליקציה מותקנת לוקלית על המכשיר, יש לנו את הווב ויש לנו עוד כל מיני מקומות. ובעצם ההיפותזה שם יוצאת מהנקודת הנחה, לצורך העניין שכשיהיה לנו את הווידג'ט האחוד הזה, אנחנו בעצם נוכל להגדיל את הקונברז'ן לרכישות. נניח וזה צלח, אוקיי? אז עשינו ניסוי, התחלנו עם איזשהו סטודיו יחסית מנוהל, מנותר, בדקנו וראינו באמת שהקונברז'ן עלה. בגלל שאנחנו מפתחים מוצרי פלטפורמה, אנחנו מלכתחילה מפתחים אותם בצורה של סקיילביליות, אוקיי? הפיתוח עצמו, ובגלל שכל הסטודיו הם משתמשים בעצם באותו סט של מוצרי פלטפורמה, מאפשר לנו בלחיצת כפתור בתכלס לעשות את הסקייל לכל סטודיו אחר שמשתמש באותו D2C, ובעצם להשתמש באותו הווידג'ט. כמובן שאנחנו גם מאפשרים את זה בצורה גרדואלית, כלומר כל סטודיו יכול גם להחליט בפני עצמו, לצורך העניין שכרגע הוא משיק את הווידג'ט הזה רק ל-10% מהמשתמשים, כי רוצים הם בעצמם לבחון את האמינות של המוצר שלנו, וזה בסדר גמור, הם הלקוחות שלי במקרה הזה. אז זה המצב בפלייטיקה, זה לא כזה ורוד כמו שזה נשמע. לייצר מוצר שמאפשר סקיילביליות זה להשקיע המון בלמצוא את הנקודות דמיון ואת האזורים המשותפים בין כל הסטודיואים, ומן הסתם אתם יכולים להניח שכל סטודיו הוא שונה אחד מהשני, גם עם יעדים שונים, גם עם bottom line של כל יום שהוא שונה. וזה חלק מהאתגר, ואני אישית נהנית ממנו. ככה אנחנו עושים את זה. אז נשמע מעולה. כמה שאלות אחרונות, אולי קצת רחבות יותר. אז ענת דיברה באמת על הכישלונות המרובים, ובסוף מנהל המוצר הוא בפרונט של הדבר הזה. נשמח לדעת איך אתן מתמודדות עם כישלונות, ואיך אתן מתנהלות אל מול זה ש... לרוב אנחנו נכשלים בניסויים שאנחנו עושים. שיר? אז האמת שזו גם נקודה שהיא מאוד יקרה לליבי. ואני חושבת שאחד הדברים שפחות נותנים עליהם את הדעת, וזה אחד הדברים שיכולים כאילו לתת מקפצה לכל מנהל מוצר שנוגע בעולמות האלה, נכון, רוב הניסויים נכשלים, אוקיי? אם אנחנו יודעים שהניסוי הולך לי, המטרה שלנו, זה לא להשקיע את רוב הזמן שלנו בניסוי שעומד להיכשל. נכון? אנחנו יכולים, אנחנו צריכים בעצם להבין איך אנחנו יכולים to fail fast. אנחנו לא רוצים להשקיע את הזמן שלנו באזורים הלא נכונים. ובגלל זה, לרוב מה שאנחנו נעשה, אנחנו נסתכל על execution metrics בכל ניסוי, כדי לנסות להבין האם הניסוי הזה עומד להיכשל. כלומר, לצורך העניין, אם ההיפותזה שלי הייתה שכשמשתמשים ייחשפו לפיצ'ר של האוטומציות במאנדי, אז הם יגלו את הערך של מאנדי והתקנברטו, והרצתי את הניסוי וראיתי שמשתמשים בכלל לא נחשפים לאוטומציות, אז ברור לי שלהמשיך לחכות עד לתוצאות מובהקות זה בזבוז זמן, נכון? אם לא נחשפו, ההיפותזה הלכה לפח.
אז זה המקום, ופה זה הרגישות מבחינתי, של לדעת להסתכל על ה-execution matrix, הן מאוד חשובות, לדעת לעצור בזמן ולהמשיך הלאה. עכשיו, עוד דבר בהקשר הזה, זה שהרבה פעמים מאוד קל לנו, יש היפותזה, גם אנחנו בני אדם, אנחנו מאוד בייס לגבי המחשבות של עצמנו, נכון? אז הרבה פעמים יש איזושהי היפותזה, והצלנו איזשהו ניסוי. הניסוי באמת חשף יותר משתמשים לאוטומציות, וראינו שהמשתמשים לא מתקנברטים. אם זו הייתה היפותזה, גם החלק של הטרימינג של ההיפותזות, של להבין איפה ההיפותזה שלנו פשוט לא פוגשת את המציאות, והגיע הזמן לחשוב מחוץ לקופסה, הגיע הזמן לחשוב על היפותזות חדשות, על אזורים חדשים, זה חלק בלתי נפרד מהניסוי, כי מאוד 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 קל להישאב לעולם הזה שבו אנחנו אומרים, טוב, אבל יש למידות, ואתה לומד ולומד ולומד ולומד, וצריך לזכור שבסופו של דבר המטרה שלנו זה לעשות אימפקט. אז אנחנו בתור מנהלי מוצר צריכים שהמצפן הפנימי שלנו תמיד יפעל ותמיד יגיד לנו של מתי צריך פשוט לעצור ולשנות כיוון. וזה אחד הדברים, זה הבלנסים הכי חשובים בעיניי שיש היום בעולמות האלה. כי למידות יש אין סוף. השאלה היא איזה למידה עוזרת לנו להתקרב למטרה, ואיך הלמידה הזאת תעזור לנו להריץ את הניסוי הבא, או לבחון היפותזה חדשה בצורה הכי מהירה שיש. נהדר. ספרו איך אתן נוסעות A-B-Test בחיי היום יום. ענת ושיר, השאלה ש... במקור כתבנו את כיצד מייצרים תרבות של ניסויים ו-Data Driven Culture בארגון, אבל אני רוצה לאתגר אתכם טיפה יותר. אני בטוח שיש פה לא מעט אנשים בקהל שמרגישים באי נוחות כלשהי, כי אצלם לא עושים ניסויים או לא עושים מספיק ניסויים. איך מתחילים ובכלל איך מייצרים תרבות בארגון, לדוגמה שהפאונדרים או ה-C-Level או מי שבהם מנהל את החברה רגיל באמת לעשות הכל ככה מהר מהר וככה. כמו שהמנכ״ל שלי פעם אמר, בשביל מה אתה צריך לעצב? בוא אני אסרטט לך רגע על הדף. אז אני חושבת שזה אתגר שיש לנו המון כמנהלי ומנהלות מוצר בהרבה מאוד תחומים. איך להביא איזושהי אג'נדה שאנחנו רוצים לקדם, שאנחנו משוכנעים שהיא נכונה, ומישהו או אנשים חשובים בחברה אולי מתנגדים, כמו דוגמה שנתת. אז אחד הדברים שמאוד עוזרים זה לזהות קודם כל מי איתנו. למצוא את האנשים, זה יכול להיות בכל מיני מחלקות שונות, זה יכול להיות ברמות שונות, למצוא את האנשים שחושבים כמונו, או שאנחנו מצליחים לשכנע אותם, להתחיל לייצר לנו קואליציה כזאת, כדי לראות איך אנחנו מעבירים את המסר ומתחילים לקדם אותו. ובסופו של דבר להתחיל לייצר את השיח הזה, ולדאוג שהקואליציה הזאת נמצאת איתנו שם כדי לקדם את השיח הזה, וכדי לשכנע את מי שצריך לשכנע. ובכלל כשאנחנו מגיעים לשכנע אנשים מסוימים, אם זה לשכנע הנהלה, זה באמת בדרך כלל יש איזו דמות מסוימת שאולי מאוד מתנגדת לאיזשהו מהלך ואנחנו מנסים לשכנע, אז יש הרבה את העניין של להבין עם מי אני הולכת לדבר, מי זה הבן אדם הזה, מה חשוב לו, איך אני הולכת לדבר איתו, זה בן אדם של דאטה ומספרים, זה בן אדם של סיפורים על יוזרים ופרסונות, זה בן אדם שאני צריכה לכתוב לו מסמך ארוך ומעמיק, או בן אדם שאני רוצה לייצר לו מצגת שמספרת סיפור. ובסופו של דבר, לעשות את הדברים האלה עוזר לנו לקבל ביי-אין גם בעולמות של אקספרימנטיישן, אבל גם באופן כללי. אז לי יש פתרון קצת אחר. רמזתי קודם על זה שיש לנו קו-פאונדר מאוד דומיננטי, הוא עדיין המנכ"ל של החברה. בגלל שאנחנו תוצר של מיזוגים ורכישות, יש עוד איזה 20 כמוהו ברחבי החברה. הם מתייחסים שאנחנו אומרים experimentation, או נו אלה הולכים למעבדת ניסויים שלהם, science lab וזה, אין להם סבלנות. ולכן לפני 9 חודשים אנחנו עשינו ריברנדינג לחלק מהניסויים שאנחנו עושים. אנחנו קוראים להם tracked rollout. אנחנו לא קוראים להם experiment, זה experiment לכל דבר. אנחנו משתמשים באותם כלים. כן, אנחנו עובדים קצת יותר מהר, וכן, יש לנו איזושהי היפותזה די טובה, מה יהיה כנראה הווריאנט המנצח, כמובן שאנחנו לא תמיד מצליחים בהיפותזה, אבל מבחינתם זה tracked rollout, והסיבה שעשינו את הריברנדינג הזה, גם הצוותי אינג'ינירינג והצוותי פרודקט שלנו צריכים לחגוג הצלחות, ואם אנחנו לא עושים tracked rollout ולא עושים ניסוי, גם אתה לא יודע מה היה האימפקט שלך. על הרווח, מה היה האימפקט שלך על האביטה, מה היה האימפקט שלך על המטריקות שחשבות לארגון. ובגלל זה המצאנו את החיה הזאת. זה משתמש בדיוק באותם כלים, בדיוק באותם מתודולוגיות.
זה היה טריק שיווקי לחלוטין. טיפ טיפה זה יותר מהר, אבל באמת לא שינינו שום דבר. ואנשים עוד שאחראים היום על הכלי הפנימי שאלו אותי, יש מודלים אחרים שקרוצה שנקנוק משהו? כלום, כלום, רק אני צריכה טייטל שהדבר הזה יהיה מתחת לקופסה של טרקט רולאוט. זה הכל. רגע, אם זה לא בשוק שעכשיו אין יותר אקספרימנטיישן? לא, יש אקספרימנטיישן על חלק מהנושאים, אנחנו שומרים אותם לנושאים שהם יותר נושאי עומק, אבל הדברים שצריך לתקתק ולהוציא החוצה, טרקט רולאוט, ואז הם יכולים להגיד, שנייה, לא אמרנו שנשיקים, אני לא רואה את הווריאנט, לא, לא, אתה כנראה בקונטרול, אנחנו עושים טרקט רולאוט, זה טוב, הגענו לדובדבן שבקצפת. איך עושים ניסויים בחיי היום יום? אנחנו בוחרים בעל בייבי טסט. לא עשיתי על זה אייבי טסט. איזה אייבי טסט? לי יש אייבי טסט על... אני עושה על אוכל. אני קבעתי לעצמי איזה שהם הביטס מסביב לכיפול כביסה. אני עושה המון המון טסטים על עצמי בכל מה שקשור לתזונה. כל מה שקשור לערנות אחרי מאכלים מסוימים, איך אני מרגישה, הייתה לי צרבת, לא הייתה לי צרבת, נראה אחד. החיים שלי הם חיים רצופי טסטים. לחלוטין, רוני חיה את זה. אני חייתה ממש מסכימה. אני חושבת שזה אומנם אולי לא בדיוק הייתי טסטי, גם אנחנו ממש כמנהלים רוצה חיים את הלבחון כל הזמן את הדברים שאנחנו עושים ביומיום ולהסתכל על הדברים בצורה נורא מתודולוגית ולחפש את החוקיות ואת המטריקות. ואני גם התחתנתי עם בזוג שהוא מלבס תוכנה, אנחנו בית שנורא חושב ככה, לילדים יש את החוקים הילדים איך דברים עובדים, אבל זה גם באמת כל הזמן לבדוק, רגע, אם נעשה, אם עושים קודם ארוחת ערב ואחר כך את זה, זה יעבוד יותר טוב, מתי הולכים לישון, מתי זה, מתי הם נרדמים, לחפש את החוקיות ודברים, אז... יש לי איזה דוגמה. שתיים. טוב, אחת זה נגיד A-B טסט על בתאימות, בתינוקות, אלא ההורים מביניכם, אז איזה, יש אולי איזה פרי או משהו שלא כל כך אוכלים, אז אומרת, טוב, אולי אני, אם אני אשלב אותו עם משהו אחר, אז האם הם יאכלו אותו, ואז לעשות כל מיני טסטים של פעם זה יהיה תפוח עם בננה, פעם זה יהיה תפוח עם אגס, פעם זה תפוח עם תות, או תפוח עם תות, צליח, עבד לנו, נאכל התפוח, כל מיני כאלה. אז טסטים בתאימות זה אחלה של דבר. ורון, בעלי פה, אז אני לא יכולה לספר איזה עוד A-B טסט אני עושה, אבל כן, גרביים שנשארים במקום לא סבבה, הרבה זמן, זה לא כל כך עובד לי, הטסט הזה הוא די נכשל, אני צריכה לעבור לטסט חדש, אבל תדע שאני עושה לך A-B טסט, זהו, בהקשר. תדע, תדע. ענת, מילים אחרונות? אנחנו רוצים לפתוח לשאלות דחופות, אם יש, או שכן אנחנו כבר... כן, לי כאן. לי, הקומיוניטי מנג'ר שלנו, אנחנו לא הצגנו אותה, אנחנו פה בזכותה כולנו. דיברתם על הייתי תסעיתי חיים, אני בכלל לא באה מהרם הזה, אבל לפני שנה, בפרופיל של נטפליקס של הילדים, מופיע באמצע סימן שאלה, כזה התקעה. ופתאום הוא נעלם, והבת שלי הייתה בת שש, והיא אומרת לי, אמא, נעלם נעלם? אמרתי לה, אני לא יודעת, כמרה, אולי אף אחד לא לוחץ עליו. אמרתי לה, נכון, זה נקרא א' ב', בדיקות א' ב', כמרה, זה נקרא. אז... נראה לי הגענו לש... יש איזה שאלות בקהל אנחנו יכולים לקחת? כן, אם יש? כן? יש, בבקשה. היי, שמי עדיף, אני מנהל מוצר ב-8200. המוצר שלי מוצר ביטוסי, אבל בגלל התעשייה והביזנס, העולם לא מגיע לסקייל. אנחנו עם מאות משתמשים ביום, והשאלה היא מה המקום שלנו ב-A-B טסטים. ואם כן, אז איך אפשר להתנסות, איזה דגשים כדי לבדוק? איך מתמודדים? אז האמת שלגבי כמות משתמשים נמוכה במוצר, ושוב, זה טריקי, כן? וזה הרבה אינטואיציה וכולי, אבל בתכלס, הדבר שהייתי מנסה לבדוק
זה אם יש איזושהי מטריקה שהיא פרוקסי למטריקה האמיתית שאתה מאפתן אליה. כלומר, מטריקה שנמצאת בקורלציה מאוד מאוד גבוהה למטריקה שאתה באמת רוצה לאפתן. נניח, גם אני במאנדי, אנחנו, יש לנו כמויות מטורפות של דאטה, אבל למשל, המטריקה שמעניינת אותנו, הטופ-ליין מטריק זה conversion to paying נניח, אז אנחנו למשל נחפש מטריקות לאורך הפאנל שהן בסקייל הרבה יותר גבוה, אוקיי? כלומר, אני אסתכל על מטריקות של אקטיבציה, אני אסתכל על מטריקות של... אני אנסה לקחת את כל הפאנל ולחלק אותו לפרוקסי מטריקס, ואז אני לא באמת צריכה לחכות עד שהמשתמש ה-5001 יתקנברט down the funnel, אני אבדוק כל הזמן את המטריקות פרוקסי שאני מצליחה לשפר אותן, וכל עוד הקורלציה היא חזקה, אתה רוצה להגיע לאיזשהו מצב שכאילו הפאנל שלך נשמר, ואתה מניח פה הנחות, כן? אבל זה אחד הכלים החזקים שעובדים אצלנו. יש לי איזו הצעה קטנה אחרת, כאילו בארטליסט בין היתר יש לנו מין פוקוס גרופ כזה, זה כזה טופ טיר יוזרס שאנחנו שומרים אותם, אנחנו מראים להם פיצ'רים, אנחנו חושפים אותם, אנחנו מקבלים להם פידבק וכולי. תייצר לך פוקוס גרופ, פשוט תראה להם פרוטוטייפים, פיגמות, עיצובים, כאילו תעבוד הרבה יותר על איך לעשות יוזר ריסרצ', איך שואלים שאלות, איך, כאילו זה החלק שהייתי מתמקדת בו, מאשר לנסות ניסויים סטטיסטיים ולחבר, אז כאילו יהיה קשה מאוד להגיע למובקות ולכל אולי בסוף יתפצל לך חצי חצי וכל מיני כאלה. אתה כן יכול, כאילו יש את הנכון, האמרה הזאת ב-UX קלאסי, בסוף מספיק 5 יוזרים בשביל לקבל אינדיקציה של האם אני בכיוון או לא. אני אוהבת גם לשאול, כאילו כמה ריסק יש? אם תשחרר את הפיצ'ר, מה יקרה? תשחרר. כאילו יש הרבה פיצ'רים שזה כזה, לא יקרה כלום. כנראה או שישתמשו או שלא ישתמשו, אבל זה לא ישפיע לי על הביזנס, זה לא ישפיע לי על ה-overall engagement, כאילו. יש מקרים, בסדר, זה נורא תלוי, צריך נורא להיזהר במה שאני אומרת עכשיו, אבל כאילו, לפעמים הריסק הוא לא כזה גבוה, אז פשוט תנסה. ופוקוס גרופ זה שיטה כאילו מעולה לעשות דברים שיש סקייל קטן של יוזרים. ביזנס טוב, רגיש אצלנו. אבל יש לך כמה מאוד יוזרים, הם ישתמשו. אז איתם, תעבוד איתם, עם הקיימים, אני לא אומרת תצא החוצה תראה. לא, לא, תעבוד עם אלה שמכירים את המערכת, לגמרי. שאלה וחצי ימשך. גם השאלה הפשוטה זה, אם יש הרבה ניסויים במקביל, איך דואגים שהם לא ישפיעו אחד על השני ומודדים אותם? ואפילו מעבר לזה, נגיד מה שאמרת במאנדי, דוגמה, אחלה פודקאסט סטארט-אפ פור סטארט-אפ, מה שהם אמרו שם, שלדוגמה פרוקסי, נגיד לקונברג'ן, זה ליצור, שעוצרים בורד ומשתמשים בו, לדוגמה. אז אתם עושים איזשהו ניסוי, רואים שזה גורם ליותר אנשים ליצור בורד, כי זה יותר פרוקסי מהיר, כי יש טרייל של 30 יום נגיד, וזה מהיר יותר. אבל מה קורה אם עכשיו, היוזרים האלה שיצרו את הבורד, עשו את זה, אבל הם לא מהסוג יוזרים שישלמו בסוף. אז צוות אחר עכשיו רואה ירידה שפתאום פחות conversion rate, למרות, כי הוא רגיל שהמדד הזה אומר משהו. איך דואגים שדברים כאלה, איך מסנכרנים את זה בארגון ודואגים שצוותים כאלה לא ידפקו אחד את השני בלי לדעת, כביכול. אוסף של שאלות. כן, שתי שאלות, שתי שאלות. אז זה באמת אתגר, וגם פה אנחנו מדברים הרבה על כל הנושא של ניהול סיכוני. כעיקרון, הפרקטיקה להגיד האם אנחנו יכולים להריץ ניסויים במקביל היא פשוטה, לכאורה. פשוטה במובן הזה שבסטטיסטיקה אנחנו יודעים שאם יש שני משתנים שהם בלתי תלויים, המכפלה של ה... כאילו, התוצאה שאנחנו מצפים לקבל היא אמורה להיות מכפלה של ההסתברויות. ולכן, הרבה פעמים מה שאנחנו נעשה, אנחנו נניח שיש אזורים שונים במוצר שהם בלתי תלויים, אפילו בתוך הצוות שלנו, כדי שאנחנו נוכל להריץ הרבה ניסויים בסקייל, ולא להריץ אותם בצורה טורית, כי זה דבר שלוקח זמן, אנחנו נניח הנחות. אנחנו נניח, נשאל את עצמנו, האם לדעתנו הניסויים האלה הם תלויים או בלתי תלויים? הרבה פעמים, ולרוב ההנחות שלנו הן בסדר, לגבי האם שינוי פונט במסך של הסיינאפ ישפיע בסוף על הבורד עצמו, כנראה שלא. אז א' זה לדעת להניח הנחות, אבל גם יותר אני למקרים שבהם כן יש תלות, נכון? אם אנחנו רואים שהמגמה פתאום משתנה באמצע הניסוי, ראינו שניסוי רץ במשך הרבה מאוד זמן, נתן אחלה תוצאות, ופתאום מיום כלשהו אנחנו רואים שהניסוי מתחיל להפסיד. זה המקומות שבהם אנחנו נשאל את עצמנו, האם קרה משהו מאחורי הקלעים שהתערב לנו בניסוי. וראינו את זה ממש דוגמה מהימים האחרונים, שזה מה שקרה.
וכן, והרבה תיאום גם בין הצוותים השונים. הרבה תיאום, אם אני יודעת שאני הולכת לגעת באזור של מישהו אחר במאנדיי, אני כמובן אתן את ההדסאפ בפתיחת הניסוי שוב, וכולי וכולי, הרבה הרבה תקשורת. שאלה אחרונה? לא אחרונה, אבל על UX Research הזכרתם, דיברתם קצת, וכמישהי שמובילה את התחום הזה גם ברייכמן, במאסטר פרוגרם של ה-HCI שם, ובכלל הרבה שנים בתחום, נורא מעניין אותי, בוודאי בחברות הגדולות, זה קיים, מחלקות שלמות וגדולות, אבל השיתופי פעולה, וגם בחברות קטנות יותר, הזכרת פוקוס גרופ, זה יותר באזור של ה-UX Research קצת, כמובן רעיונות משתמשים. אז היום אנחנו, פעם שהיה רק UX Research, כן, השאלה הייתה איך UX Research עובד עם Experimentation, בעצם על המיזוג בין קוונט לקרול. פעם, לפני הרבה שנים, כשלא היה לנו קוונט למוצרי תוכנה, השתמשנו הרבה ב-UX Research. היינו צריכים להשתמש בזה כפרוקסי, אבל ה-Holy Grail היום שיש לנו זה בעצם כבר פרסונליזציה, אז ברור שאני לא יכולה להשתמש ב-UX Research בשביל זה. אנחנו כן משתמשים במתודולוגיות שונות לאורך חיי המוצר עכשיו, ולאורך חיי הפיתוח. עכשיו, זה לא אומר שזה איכותני בהתחלה, ואחר כך כמותי. קצת נגעו בזה פה. הראיתי לכם את האקספרימנט שרץ אצלי עכשיו בספרד, ארכיטקטורות מידע חדשה עם ההכנסה שלנו של ורטיקלים אחרים, כמו פט פוד, כמו בייקריז, כמו פטיסריז, בספרד זה קצת אחר. התחלנו בכלל את התהליך הזה של הבנייה של מבנה הניווט החדש. כולם יודעים, נכון, מה המתודולוגיה הכי טובה ל-Information Architecture? איך מתחילים? Card Sorting. התחלנו ב-Card Sorting, בסדר? אחרי שעשינו את ה-Card Sorting, למי שלא יודע, Card Sorting זה איזשהו תרגיל בעצם חלוקה לקבוצות, כמו שהיו בדידים בזה, כזה. התחלנו ב-Card Sorting, אחר כך בנינו איזשהם פרוטוטייפים וממש עשינו usability testing לפרוטוטייפים ובדקנו כמה UX'ים שונים. עכשיו אנחנו עושים אקספרימנט עצום על שני native platforms. לא, אנחנו לא רוצים ישר לווב, כי אנחנו עושים את רוב הפעילות שלנו ורוב ההזמנות שלנו מגיעות מ-natives. זה נכון, אני חושבת שנועם אמרה וגם שיר אמרה, אנחנו לא נדע את הלמה בסוף של התוצאות, ולכן אחרי, כי שני שליש לתוך האקספרימנטיישן, אנחנו הולכים לעשות קצת אייטרקינג אפילו. ולכן אנחנו משלבים את כל המתודולוגיות לאורך כל החיים, והיום הצוותי UX Research שלנו, אנחנו מצפים מהם שהם יהיו מאוד, הם יכירו הרבה מאוד מתודולוגיות. אנחנו כבר לא מעסיקים אנשים שרק יודעים קוונט ורק קוונט. לא, כשיודעים ביחד. ה-UX Researchרים שלי היום, הם יודעים לעשות כמותי גם. הם יודעים לעשות שאלונים. אנחנו לא מחזיקים צוותים נפרדים לחלוטין, והמתודולוגיות האלה מזינות אחת את השנייה לאורך החיים. שאלה אחרונה? כן, יש. אז רק הערה אחרונה, תודה רבה מאוד לפאנל. אני מקווה שזה היה ערב מוצלח, למדתם משהו חדש, ואם לא, שהניסוי הצליח. לי ואני נשמח מאוד לארח עוד פעם, אם אתם מעוניינים, הרבה פרודקט פה אצלנו בג'ט. אתם יכולים להתחבר אלינו בלינקדאין. פנו אליי אנשים אחרי שפרסמנו את המיטאפ הזה ואמרו, אוי, גם אנחנו רוצינו לדבר, למה לא מדברים על זה ולמה על אחר. אתם יכולים גם להתחבר, גם לפנות ולדבר על נושאים שמעניינים אתכם, לשמוע עליהם או לדבר עליהם בשמחה. להתראות. ביי.